נכון? לא יכולה להיות רגע אחד לבד בלי לעשות משהו עלוב, אה? לא יודע, תראי אותה איך היא נהנית. מה אכפת לך? אני לא מבינה. כשהיית עם מירי הייתי הכי נגד החלקים האלה. עכשיו אתה איתי, אתה אמור להיות בצד שלי. את יודעת מה, לא ממש בא לי להיות בצד שלך. אני מצטער. אז מה אתה אומר לי בעצם? שזה נגמר? זה לא ממש התחיל אף פעם, שלי. מלכת הנשף ובן הזוג שלה, שלי שטימל ויוני גבאי. איזה איך המכשפה הזאת קיבלה מלכת הנשף? זה כל שנה הולך אוטומטית לילדה הכי מרשעת. סקאי ביקשה מצילה לתת לי. מה? למה? לא נראה לי הבנת איך זה הולך. הבנתי. זה פשוט ייתן לנו עוד כמה ימים של שקט ממנה.